אז מה קורה חביבי? אנחנו עוד פעם בערוץ המוות. אז כן, פעם קודמת רציתם שאני אשתה קיטקט, מים, מלח. לפני שאני עושה את זה, יש כפתור למעלה להירשם כמנוי, כפתור אדום, חצו עליו ל-15 מנויים. אוהב אתכם בינתיים. אני לא בטוח אם אני כל כך רוצה לשתות. מצד שני אני קצת מפחד, ומצד שלישי אני גבר. תסתכלו. אז תסתכלו. אם אני שותה את זה, אתם חייבים להירשם לערוץ. אם אתם לא נרשמים, אז אני לא יודע. סתם אני רוצה. כן. וואי. רק שתדעו, אני לא עשיתי שום קד. זה הסיבה לערוץ הבא. זה מלוח יותר מהחיים. זה הכוס שלי. אני לא בטוח שאני מסוגל. שלמה, אני מביאה לך תכף דקסמול. שלמה, אתה רוצה לאכול משהו? יש לכם זמן. שלמה! יש לכם 3 שניות ללחוץ על כפתור הלייק. די, שקט. שלמה! 3, 2, 1, לייק, סאבסקרייב. ולהמשיך. תזכו בשביל לצפות. לא לנסות בבית. בבית. אני אחזור לכם שזה קצת נטבח. אוקיי, אז חזרתי אליכם ל2 דקות. אז אני רגע קצת. זה היה כל היום. אז אם נהנתם חצי בלייק, קלטתי ו15 מנויים. אז בינתיים יאללה ביי.